אחרי השיעור אנשים מנועם מגיע אנשים לא? לא זה לא הם יגיעו רוצים להסביר דברים טכניים לגבי בן הזמן הודעה בית שיעור פרשת השבוע יתקיים בין הזמנים בזום ב8:30 יום חמישי בלילה למעוניינים. פרשת ויקל פקודי שמות למתת ג' וירא משה את כל המלאכה והנה עשו אותה כאשר ציווה השם כן עשו ויברך אותם משה הדגשה כאשר ציווה השם כאשר לא יודע מופיע 26 פעמים כאשר ציווה השם כי בעניינים כאלה בעניינים כאלה יש נטייה לעצמאות יתר לעשות איך שאדם חווה בואו נחזור על זה לכן כתוב וירא משה את כל המלאכה והנה עשו אותה כאשר ציווה השם עשו אותה כאשר ציווה השם כן עשו הדגשה ויברך אותם משה אז יש ברכה רש"י שתשרה שכינה במעשה ידיהם ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה אנחנו לא מבינים מה זה ושכנתי בתוכה אנחנו מבינים האור האלוקי שוכן אנחנו לא מבינים מה זאת אומרת אנחנו לא רואים בעיניים, אנחנו לא שומעים, אנחנו לא מריחים, אנחנו לא ממששים, אנחנו לא טועמים, אנחנו יודעים. זה נקרא ידיעת מציאות, אבל לא ידיעת מהות. בואו נחזור על זה. מה בירך משה? לא כתוב בתורה אבל כתוב באחד רש"י אומר מאחד מי"ד מזמורי תהילים תפילה למשה איש האלוהים עשרה זקנים רש"י ראשון תהילים מפיהם תהילים ודוד ערך אותם וסידר אותם איך מסתיים מזמור צדי ידוע וינועם השם אלוקינו עלינו ומעשה ידינו כוננה עלינו ומעשה ידינו כוננה שלושה דברים נועם השם עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננה קודם כל נועם השם אתה יכול לקרוא לזה שכינה טוב, לקרוא לזה נועם השם הנועם העליון של ריבונו של עולם יש גם מידת הדין, יש מידת החסד יש מידת הנצח, השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח ועוד אבל אלא לאלא יש הנועם כמו מסילת ישרים העולם נברא מצידנו שנתענג על השם
אפשר לקרוא לזה להתענג, אפשר לקרוא לזה ליגוד בשם. חלק שני, ומעשה ידינו כוננה עלינו. מה שאנחנו עשינו זה מתוקן בידינו. עשינו כל מה שצריך. דבר שלישי, ומעשה עלינו כוננה בלי עלינו. כלומר, עשינו דבר גדול בבניין ההוויה. מריבונו של עולם אלינו, מאיתנו ריבונו של עולם, וסידור ההוויה. אפשר להבין מה זה בית מקדש. קודם כל ברור שזה דבר חשוב. 4-5 פרשיות על בית המקדש. ועל קורבנות 2-3 פרשיות. לא להיבהל מהרוח המודרנית שאומרת בטל קורבנו. הרבה פרשיות. אם אפשר להסביר את זה באופן רזי, סודות עליונים נשגבים, אפשר להסביר באופן לפייס בני אדם, כמו רמב״ם ומורה נבוכים, גויים עבדו עבודה זרה, אז אי אפשר לעצור את זה, טוב אז תעבדו עבודת השם. משל לבן שאוכל טרפות ונבלות, אומר אבא, זה מדרש, שיאכל על שולחני. יאכל על שולחני טרפות ונבלות? אלא מה אתה מציע? הוא ממילא יאכל, יכול למקום אחר, יתרדר לגמרי. השולחני, יש לי איתה. אבל הרמב״ם במורה במשנה תורה אומר, הקורבנות, זה דברים עליונים, זה סודות עליונים, מי מבין מה זה? על זה העולם עומד. סתירה רמב״ם. אנחנו אוהבים סתירות רמב״ם. אומר רבינו אברהם בן הרמב״ם שכתב ספר שלם לגן על הקושיות על מורה נבוכים. ועוד ספר שלם לגן על הקושיות על משנה תורה. וכי, אדוני, אבי, יש לו רק פירוש אחד? יש לו פירוש בשביל אנשים עם ראש אריסטוטלי, זה מוצא חן ביניהם, כנגד קורבנות. יש לו ראש בשביל יהודים, ירי שמיים, פשוטים, שלומדים משנה תורה. אבל זה סוד. אנחנו יכולים, אבל יש דרך שלישית. הסברה. סודות? סודות אנחנו לא מבינים. הסברה? זה הסברה בשביל אז, לא, לנו זה לא מסביר. אגב, הריטב"א גם כתב ספר לגן על כל הקושיות של מורה נבוכים, על מורה נבוכים, ספר הזיכרון. אתה חושב שהגויים עבדו בעבודה זרה? אז בקורבנות, ואנחנו עשינו קורבנות? הפוך! אנחנו עשינו קורבנות. הגויים התדרדרו ועשו מזה עבודה זרה. זה גם דברי הרמב"ן בהתחלת ספר ויקרא, ששפך סוללה על הרמב"ם. איך אתה אומר שקורבנות זה עבודה זרה? אברהם אבין הקריב, אדם הראשון הקריב קורבנות. עבודה זרה? נוח הקריב קורבנות. כלומר, אומר הריטב"א, להקריב קורבנות זה דבר חיוני לאדם. הוא לא יודע איך להקריב, אין להקריב, אז הוא מקריב לעבודה זרה. ומכאן אנחנו מתקרבים להסברה השלישית. ההסברה הראשונה, סודות עליונים שאנחנו לא מבינים. הסברה השנייה,
לאנשים שלא יתעזמנו. הסברה שלישית, סובייקטיבית. מה זה אומר לנו, לי, שנכנס בבית המקדש? קום המסיעת ישרים, למה השם ברא את העולם? סודות. אבל בשביל מה לי הוא ברא את העולם? עלי שאתענג. ולמה הקדוש ברוך הוא צריך שאתענג? חזרת לנושא הראשון. אז הקדוש ברוך הוא איננו יודע. אם אנחנו רוצים, משל, בשבילנו, בית המקדש, זה חתונה. אדם, החתונה זה הדבר הכי נחמד בעולם. לא טוב להיות אדם לבדו, טוב לאדם להיות שניים. צנע ורנה, בנות ציון, במלך שלמה, בהתרה שיתרה לו אמו, ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. רש"י ראשון, כל שלמה שבספר של השירים זה ריבונו של עולם. ביום חתונתו מתן תורה וביום שמחת ליבו שמיני למילואים שנתחתן, שנתחנך המשכן במקווה. החתונה זה מתן תורה והשמחה זה בית המקדש. אותו דבר בית המקדש, אותו דבר התורה. והתורה שיתרה לו אמו. אמו של מי? אמו של הקדוש ברוך הוא. מה, יש לו אם? יש בדיחה כזאת. נוצרי אומר ליהודי, הדת שלכם סביר. חוץ משלושה דברים. בתי כנסת שלכם. מלוכלכים. בית, בבית הכנסת, אתם צועקים בתפילה, כנסייה שקט, כנסייה נקי. הלוויות שלכם, הגיעו וזה, לא מוצא חן בעיניי. אצלנו, מסודר יפה, אמר תראה. מה שאצלכם מתפללים בשקט ואצלנו צועקים, כי האל שלנו הוא זקן. הוא לא שומע טוב, שלכם הוא צעיר. ב', מה שאצלכם מלוכלך, אצלם מלוכלך אצלכם לא, כי האל שלנו אין לו אמא לעשות לנקות, והאם שלכם יש לו אמא. ומה שאתה מעדיף את הלוויות שלכם על שלנו, גם אני. ברוך השם, על כל דבר יש לנו בדיחות. אז מה זה בהתרה שיתרה לו אמו? רש"י הבין. אנחנו, ארבע תוארים יש לה לכנסת ישראל בספר שיר השירים. רעייתו, אחותו, אחותי קלה, רעייתו, ביתו ואמו. זה ארבע נשים שיש לך בחיים. אמא, רעיה, אחות, בת. אז אנחנו אמא של הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו עושים תיקונים בעולמות העליונים וכו'. וכן, זה כמו חתונה. עכשיו, החתונה הזאת, ושכנתי בתוכם, זה פגישה של ריבונו של עולם. איזה סוג פגישה. לימוד? לא. אין שם שיעורים. תפילה? לא. אין שם תפילות. הכהנים, יש להם זמן, הם מתפללים בחדר קטן. אין להם זמן, העוסק במצווה, פטור מהמצווה. אז איזה פגישה זה? על ידי כמו קשר פנימי של נישואים. זה נקרא בעברית מודרנית חוויה. יש שם חוויה של פגישה עם ריבונו שלנו.
דוגמה של חוויה. נבואה. נבואה זה חוויה. אפילו הרמב״ם אומר, הנבואה נופלת על האדם, הוא מתמוטט, הוא נופל, הוא מתפרק. מרוגע ועוצמה של החוויה. חוץ ממשה רבינו פנים פנים. רוח הקודש. זה גם חוויה. הרב קוק מתאר. אפשר לקבל לרות הקודש כערך א'. הוא מתאר איך יש לו רוח הקודש. אמנם הוא לא, הוא לא כותב אני, אבל מה? הנה הגיע, תודה רבה. הוא לא אומר אני, אבל כולנו מבינים שזה אני. גם הרמח"ל, באגרות הרמח"ל, באגרת רבו, רבי ישעיהו בסן, הוא מתאר איך יש לו רוח הקודש, מה קורה. עמוד קוף סמכי. כל פעם שהלב דופק דפיקה רוחנית באמת, כל פעם שרעיון חדש ואצילי נולד, הרינו מקשיבים, כמו כל מלאך השם דופק, נוקש על דלתי נשמתנו, מבקש שנפתח ואת פתחנו, למען יופיע אלינו בכליל הדרום, בכל מה שנפגשו ברוח יותר משוחרה, בלב יותר טהור, המלאך ברגש יותר איתן ונערץ, בחשק יותר פנימי ורציני לאהבה יותר נשגב ויותר מכובד ומורמם. ככה המון נשמות, נשמת יעקב אבינו וכולו, מעוצלות הן יופיעו ויזריח בנוגעו את חשקתנו. ומסעין ומתנין, מסע, מתן, מדברים, עם העולם הרוחני האובייקטיבי, ילך, הלוך. ויתקדש, ויחסים ילכו ויתחזקו. ההרגל יפעל עלינו ליישב דעתנו במנוחה ובסילות הדעת, וכישרון ההופעה, הופעת רוח הקודש, השריד מגדולת הוד הנבואה, יחל לפעם אותנו, ויביאו לנו בכנפיו מרפא. אחר כך אומר, בטוחים נהיה מכל הזיה, אחר כך בעמוד קופסה מרזיים, גמרנו את היצירה, הוא נפסקה אצלנו באמצע, התעיף עיניך בו ואיננו, אף לא הקרוב, ומרומים עליו, ונפשינו נדמה. כלומר, הוא נפגש עם מלאכים, הוא נפגש עם נשמות. אלא מה? כל מי שנכנס לבית המקדש הוא נעשה נביא? לא. הוא לא נעשה נביא. קצת. אם הוא ראוי להיות נביא, הוא נעשה נביא. אם הוא ראוי לו רוח הקודש, רוח הקודש. הוא ראוי לו לרוח הקודש, יתרומו. עמוד קופנון זית. ספיחי נבואות הן הצומחות. לא נבואה, ספיחים. ובני נביאים מתעוררים. ורוח הנבואה הולך ושט בארץ. מבקש לו מפלט. דורש לו גיבורים. מלאי עיזוז וקודש. ספיחי נבואה. עמוד קוף נזיים, אם אתם רואים. יש פה נקודות. הנזיר צנזר, על פי הוראת הרב. רוצים לדעת מה צנזר. אפשר לקבל את הספר שלי, שמונה קבצים. שמונה קבצים, ד' י' ז'. כי הרי הספר הזה זה לא ספר שהרב קוק כתב. זה הוא כתב לעצמו. מחשבות. מה אמרתי? ד' י' ז'. ואקשיב ואשמע מתוך מעמקי נשמתי, מתוך רגשי לבבי, כל אדוני קורא, ויחרד חרדה גדולה, הככה ירדתי, כי לנביא השקר יהיה לומר השם שלחני
ולא נגלה אליי דבר אדוני, וישמע כל נשמתי אומר. צונזר. כשהנזיר לימד אותנו את זה, הוא אמר, למה? או רב זצל פחד. למה הוא פחד להיות נביא? לא, ודאי לא שייך. אם כן, מי שראוי, אומר ספר הכוזר, להיות נביא, יוצא נביא. כי הוא בעל רוח הקודש. מי שראוי להיות בעל רוח הקודש, כי הוא קדוש, מדרגת הקדושה, יוצא בעל רוח הקודש. מי שלא קדוש, יוצא קדוש. זה חוויה. קושיה. כל הזמן דיברנו נגד חוויות. כל שבוע פעם אחת. אז מה קרה פה? אנחנו עוד לא בבית המקדש. אולי ננגן בתפילה בית המקדש שנגנו? זה לא בית מקדש. אולי נלך יחפים בית הכנסת בית המקדש הזו? זה לא בית המקדש. מה אתה רוצה? אולי נדליק אש בשבת, כי בבית המקדש הקריבו קורבנות בשבת? זה לא בית המקדש. פעם סיפרתי על הרב שין זין כהנה, שהיה מנהל משרד הדתות, משהו כזה. ליל שבועות, שזה היה ליל שבת, למד מסכת סברים, נרדם על הגמרא, חולם. הוא בבית המקדש. נפעם. כהנים רצים, מדליקים אש, שוחטים, והוא צועק, שביס, שביס, דוחפים אותו זוז וזה. פתאום בא אחד גבוה עם 12 אבנים, אומר לו, אתה חדש פה. רואים, פה שבת זה ככה, פה. עם הזמן אתה תלמד, התעורר בבוקר, אמר, זה מתנה מן השמיים בגלל שמסרתי את הנפש ללמוד על אף העייפות מסכת זכים. אם כן, זה חוויה. אבל, ואיך אתה יודע שאין תקלות בחוויה הזאת כמו בחוויות שלנו? כי צריך הכנות. לא ככה נכנסים לבית המקדש. צריך הכנות. איזה, כמו לחתונה. צריך הכנות. אדם מתחתן בלי הכנות. הוא אגואיסט. זה ייגמר בגירושים. מרוכז בעצמו. ייגמר בגירושים. איזה הכנות למשל? אם כן, מסיעת ישרים, להתענג על השם. ואיך אתה מגיע להתגנן על השם? מקיים את הרבה מצוות. זה הכנה. או, יש עוד הכנה. צריך להיות טהור. קידוש ידיים ורגליים. חייבים לחוץ ידיים ורגליים. שומן הוא בנה כזה ענק שזה שקל, לא יודע, מאות טונות של מים. זה זרם מלמטה, על ידי מעיין. צריך להיות נקי. קידוש ידיים ורגליים. ידיים, פעילות, שכל, עושה. טהור. רגליים, עמידה, חיצונית, טבעית. טהור. ורחצו ידיהם ורגליהם, ולא ימותו. שמות למד כפל. אתה צריך לקיים את המצוות. אתה צריך להיות טהור, מסילת ישרים, מידת הטהרה, לפני מידת החסידות, לפני מידת הקדושה. אתה צריך זיכוך פנימי. אם אתה שונא יהודים, אי אפשר בית מקדש, שנאת חינם. הרב קוק כותב בספר אורות עמוד קנ"ט, עבודה זרה של בית ראשון עברה הסבא
בבית שני לשנאת חינם. שנאת חינם זה סוג של עבודה זרה, או עבודה זרה זה סוג של שנאת חינם. פעם ישבתי שם בעיתונאי, אומר לי, כשיבנה בית המקדש יריבו. אמרתי, למה יריבו? מי יהיה כהן גדול? מאיזה מפלגה? אשכנזי, ספרדי, תימני, אתיופי, ציוני, חרדי, יהיה פרנסה לעיתונאים? אמרתי, לא, לא יריבו. אומר, אתה יודע, כל זמן שיריבו לא יבנה בית המקדש. אומר, אני לא מבין אותה מדבר. אני אסביר לך, כל זמן שיהודים רבים לא יבנה בית המקדש. אומר, למה? הוא אכל מסטיק בזוקה, יש שם בדיחה. ראיתי את הבדיחה, אמרתי, תסתכל. רואים אוטובוס צפוף, צפוף, צפוף. והבחור הגבוה הרזה אומר, תנו לי לעבור. דוחפים אותו מיתה, תוכם דוחפים אותו. תנו לי לעבור. אם לא תתנו לי לעבור, האוטובוס לא ייסע. הוא אומר, למה, למה? אני הנהג. הבנת? עכשיו הוא יבין. רואים? כל אחד צריך להסביר לו לפי הראש שלו. מי שיש לו ראש אריסטו, מורה נבוכים. מי שיש לו ראש מסטיק בזוקה, עכשיו, חוויה. אנחנו לא המציאים את החוויה. הגויים, חוויה. עבודה זרה זה חוויה. עצומה. לא יודע אם עבדתם פעם עבודה זרה. מי שעבד עבודה זרה, אנחנו מאחלים לו, הצלחה, ירים יד. אנחנו מאחלים לו הצלחה בישיבה אחרת. הקושים באפריקה, הם עובדים עבודה זרה. מדליקים אש, הולכים מסביב לאש, עם כזה טמטם. שעות. האמריקאים גנבו את הכושים, הביאו אותם לאמריקה, שמעו את המנגינות שלהם, של מקצבים, התחילו לחכות אותם. זה מה שנקרא ג'אז, או ניו אורלינס. כמובן החברה הגבוהה האמריקאית הסתכלה על זה בזלזול, אבל בסוף גם הם ג'אז, רוק, בלוז, זה מוזיקה קצבית חווייתית של אותם הכושים. ייזכר לטוב הרב שלמה קרליבך שאומרים עליו שלא יצא לו רוק מן הפה. לחוויה. עכשיו עוד יותר גרוע, עוד יותר. הרוק, הבלוז, ניו אורלינס, לעומת מה שיש היום, זה עדין. אם כן, יכול להיות סכנה. עבודה זו. שכחתי, יש עוד אחד. מסירות נפש. אתה רוצה להתחתן, אתה צריך מסירות נפש לשני. אם אתה רק רוצה להנות, זה לא יהיה לך ניסוי. משל לתלמיד בוכה. אומר הרם שלו, למה אתה בוכה? אני אוהב בחורה. נו, זה יפה מאוד, אהבת לך כמוך. לא, אבל היא לא אוהבת אותי. כן, אז מה זה קשור? אז למה זה קשור? היא לא אוהבת אותי, אז מה? מה זה מפריע לך לאהוב אותה אם היא לא אוהבת אותך? הרב, אתה לא מבין כלום באהבה. אני מבין באהבה. אתה לא אוהב אותה. אתה אוהב את עצמך. וכשהיא בקרבתך, אתה נהנה. ולכן אתה רוצה שהיא תהיה שלך. אם היית אוהב אותה, היית שובר את הראש. מה לעשות כדי שהיא תהיה שמחה? כן, כן. מה לעשות שתהיה שמחה? חפש לה שידוך נורמלי. אנא לא לעשות את זה. זה דוגמה כמו שכתוב,
לא, לא תקין, לא תקין. זה משל באלמה. קחו מאיתכם תרומה. אהבת השם, זה חוויה. רגע, אומר הנציב, בשוט משיב דבר. א' מ' ד', זה תשובה ארוכה מאוד. על עם ישראל, וזה. פילוגים, כפירה וזה. אומר, יש שני סוגי אהבה. יש סוג אחד של כל יהודי. יש סוג שני של יחידים. זה החוויה. סוג של יהודי, רגיל. ואהבת את השם אלוקיך, בכל אהבך, בכל נפשך, בכל לימודיך, בכל אהבך, יצר טוב, יצר רע. ללכת על פי היצר הטוב, לרסק את היצר הרע. בכל נפשך, אפילו נותן את נפשך. בכל מודיך, בכל ממונך, יש אדם שממונו חביב עליו מגופו. זה הכל. זה אהבת השם. להקריב את היצר הרע, להקריב את הכסף, להקריב את החיים. זה כל יהודי יכול. יש אהבה של יחידים, מה שנקרא בגרמנית ליבה, או ביידיש ליבה. איך כותבים? באנגלית לא. איך אדם אומר? מה עם אשתך? אתה אוהב אותה? כן, I love. ואתה in love? אתה מאוהב? לא, אני לא מאוהב. אז זה להיות מאוהב בקדוש ברוך הוא. זה יחידים. חוויה. כמו ליבי. אבל אתה לא יכול להגיע לזה בלי מסירות הנפש. הראשונה, בלי אהבה הראשונה של מסירות נפש. אחר כך, בעזרת השם. אנחנו ברוך השם לא צריך עבודה זרה וגם לא נפסיד כל כספנו, כי ממילא אין לנו. אבל ביצר הרע אפשר. חוויה. זה כמו שיקור. אדם שיקור, חוויה עצומה להיות שיקור. כבר הייתם שיקורים בפורים? כן, חבל. זה חוויה. אבל זה מסוכן. אדם שיקור עושה שטויות. אסור מי ששיקור לעבוד בעבודת בית המקדש. אסור. חג מיטה. אתה מערבב. את השכרות, את ההתאהבות, עם עבודת השם ואת המקדש, אסור. עובדי עבודה זרה ודאי. שותים יין, לוקחים סמים, מריחים ריחות, משקרים וכו'. לא, לא להרבה. אם כן, אמרנו כמה משלים בשבילם. כמובן. נדב אביו. הקריבו אש שהשם לא ציווה. אנשים קדושים נדב אביו. רש"י, משה רבינו, אמר אהרון הכהן, ידעתי שזה יקרה, חטב שזה יקרה לנו, שניהם. זה קרה להם. הם יותר גדולים מאיתנו. הכל בסדר. אבל זה אש שהשם לא ציווה. אל תמציא לך חוויות של עבודת השם. כאשר השם ציווה, כאשר השם ציווה. עבודת בית המקדש, חוויה. זה כמו ליב, להיות מאוהב. זה כמו רוח הקודש, זה כמו נבואה. אדם אומר, אני מקיים מצוות, יפה, לא מתור, כן. אני לא מרגיש את ריבונו של עולם. אני מקווה שאתה לא מרגיש. אם לא, אני צריך להביא אותך לבית חולים אוכלי נפש. אבל אי אפשר להרגיש? כן. בבית המקדש. ולכן, אומר הרב קוק, שמונה קבצים, קומץ ב', קובץ ב', פסקה כף, הציפייה לבניין המקדש ולעבודת הקורבנות, היא השאיפה יותר אצילית
יותר עליונה מכל מה שכל רוח עדין וכל נשמה שירית עליונה יכולה לצייר. אין לך בעולם ובהוויה דבר יותר עליון, יותר אציל. איגרת ד' ת' ת' ק' צ' ד'. לא להתפעל מן התרבות האירופאית. אומרים, עבודה מגושמת, אל תתפעל. רוצות הראייה ד' 46. העלאת הנפש הבהמית מוסיפה כוח לאומה, משחררת את האומה, וזה למעלה מההיגיון השכלי המזומסם. עולת ראייה א' ק' ח' שריפת בעלי חיים שמצרפת אותה. עוד פעם קובץ ב' ק', זה הקורבנות מעל התפילה. התפילה מעלה את הרצון, הקורבנות עוד יותר. התעלות החלקים המהירים שיש בבעלי חיים, הדמיון מטפס. עבודת השם בשכל, עבודת השם שברגש, תפילה, עבודת השם שבדמיון. אבל כל הזמן אנחנו מדברים לזר מהדמיון. זה בית המקדש. אי אפשר לטפס על ריבונו של עולם בלי הדמיון. מה אתה רוצה בשכל? מה אתה רוצה? אבל זה דמיון קדוש. יש דמיונות שווא. זה הרמב״ם מכסח אותם. יום צחור, צחורות על הדמיון. בשמונה פרקים ובמורה נבוכים ובכל מקום. קטמות קלמים, חולי דמיון. אבל הרמב״ם אומר נבואה זה דמיון. ביד נביאים אדמה. זה שפע אלוקי שיורד, אומר הרמב״ם, על השכל ועל הדמיון. אבל על השכל. שכל בלי דמיון זה קטסטרופה. יש הכנה שכלית. ושם הדמיון מטפס, אבל דמיון אמת. ספר צדיק של רבי צדוק הכהן מלובלין, צדקת הצדיק, דמיונות דקשות, דמיונות של אמת. אבל שם טוב אמר, הגיע הזמן, קצת קצת, עבודת השם בדמיון, דמיונות אמת. מחלוקות, חסידים מתנגדים ידוע. דמיון. הייתי בבית, עליתי לשמיים, פגשתי שם מלאכים, פגשתי ריבונו של עולם. אנשים שם, הדמיון מתרומם, מתעלם, מתקדש. כן, מחלוקת. כמה לעשות את זה, לא לעשות את זה. זה אמת, לא שיקרו. אבל השאלה אם זה מה שצריך לספר. הרבי בן ססודת שלישי שרים קוצק עולה באש, קוצק ברנט, נבנו קוצק עולה באש, והיו שם חסידים מקוצק, מיד מוצאי שבת רצו לטלגרף וזה, שום עולה באש, שום כלום, שום דבר. שאלו את המשרת של הרבי, משבק, משרת בקודש. מה זה צריך להיות משבק? הרי זה לא עלה באש. הוא אמר, זה פרט קטן משני טכני. אבל ההתרגשות שהייתה, איך הוא אמר ביידיש? חפ! זה נתפס פתאום. תבין, לא להתאפס לפרטים, לא ניתן לעובדות לבלבל. אומר הרב קוק שם, בית המקדש יש שניים שמבינים היום, או ילדים קטנים, אומרים לו,
לא, לא דווקא, אנשים פשוטים. מה, מה, מה אתה לא מבין? יש לך בהמה, במקום לאכול אותה, בשר ים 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 טעים, מבין השם. מה, מה אתה לא מבין? ואנשים עילאים שמצליחים להתרומם. אבל אלה באמצע מסתבכים. קשה להם להבין. בבית המקדש יש, אי אפשר לעבוד את השם רק עם הכוחות העליונים שלו. צריך גם עם הכוחות הנמוכים. עם הדומם, עם הצומם, עם החי, עם הנפש הבהמית שבאדם, עם הבהמה. אי אפשר רק כוחות עליונים. יש סיפור שהמציאו בימות הביניים, שקרי נגד אריסטו, אלה ששנאו אותו. פעם תלמידים נחזו אליו הביתה בהפתעה, ראו אותו, זנות, עוסק בזנות. אמרו לו, המורה, אז מה, מה, מה עם כל מה שלימדת אותנו? אמר, לא, זה אריסטו אחר. זה שלימד אתכם, זה אריסטו אמיתי. זה אריסטו רזרבי. לא נכון. אין שניים. שמונה פרקים פרק א'. יש אומרים שאדם יש לו כמה נפשות. לא נכון. נפש אחת. זה אדם אחד. הוא צריך לחשוב מחשבות עליונות וגם לזכר את הגוף. אם כן, אין לנו בית מקדש ויש לנו ציפייה. איך קראנו? הציפייה לבניין המקדש ולעבודת הקורבנות. היא השאיפה יותר אצילית ויותר עליונה מכל מה שכל רוח הדין וכל נשמה שירת עיונה יכולה לצייר. אשרינו שזכינו להיות מעבדיו של הקדוש ברוך הוא. אשרינו שנזכה ללמוד תורה, ללמוד תורה גם בין הזמנים, בקדושה ובטהרה, עוד יותר מפה. שלום. נועם אשר עלינו, פרטים טכניים. רק אני מעדכן, ברוך השם הפעילות...